שרן! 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 זאת אמא של שרון! שרן! זאת אמא של שרון! שרן! חמוד, זה אמא של שרון! מי זה? אמא של שרון! ילד! ילד, מה אתה צועק פה? זה אמא של שרון! שרן! יעורדי, זה חירי, זאת אמא של שרון! שרן! מטומטם, זה אמא של שרון! מי זה? אמא של שרון! מי זה? אמא של שרון! שרן! קוסמק, איזה ילד מפגר! זאת אמא של שרון! מי זה? אמא של שרון! שרן! ילד, אני מזמינה לך משטרה! לכי תזמיני, שרן! אני מזמינה! לכי תזמיני! אני מזמינה! שרן! זאת אמא של שרון! מה זה שרן? לא מצא? בסדר, מי אתה? זמני! מי? זמני! מי? זמני! אמני, מה המצב? זמני! אמני, מה המצב? זמני! אמני, מה המצב? שרן! קוסמק, יא בן זונה, זה אמא של שרון! שרן! ילד, אני מבקשת ממך לסתום את... שרן! שרון יושן! את יכולה להעיר אותו? לא, אני לא מעירה אותו. תעיר אותו. אני לא מעירה אותו. יכולה להעיר אותו? לא, אני לא מעירה אותו. תעיר אותו. אני לא מעירה אותו. ואמא שלך תעירי אותו. לא עד שהוא נרדם לי? ואמא שלך הנכה אותי תעירי אותו. לא מעירה אותו. אמא של שרן. מה? זמני. אמא של שרן. מה? את יודעת להכין קובו? מה? את יודעת להכין קובו? מה? את יודעת להכין קובו? מה זה קובה? תכיני לקובו. אני יודעת להכין קובה. תכיני. אין לי כוח. תכיני. אין לי כוח. תכיני, אדונה, תכיני. למי קראת זונה? לאמא שלך. אין לי כוח. שרן. תבוא מחר נכין לך. שרן. שרון יושן, ילד מפגר. שרן. כמה אחוזי נכות יש לך מביטוח לאומי? 4. שרן. שרון יושן, הוא יתעורר לי. את יכולה להעיר אותו? לא, אני לא מעירה אותו. איך קוראים לך? מעירה. אז תעיר אותו. אני לא מעירה אותו, איזה ילד חוצפן. שרן. טוב, תשמע, אני מתקשרת להורים שלך. אל תקשרי. אני מתקשרת. אין לך את המספר. יש לי את המספר. דברי. 052 שרן. 923 4725. אל תקשרי. קשרת. אל תקשרי. קשרת. תנתקי. לא מנתקת. תנתקי. לא מנתקת. תנתקי. הלו אמא של מני. שימי את אדונה, תנתקי. ניתקתי. יופי, כלבה טובה, תנתקי. ניתקתי. תנתקי. ניתקתי מטומטם, עכשיו לך הביתה. אני הולך. אני לא רואה שאתה הולך. אני הולך. אני לא רואה שאתה הולך. הלכתי. אני לא רואה שאתה הולך. אז אתה רואה אתה. תלך, תלך. הולך, יאללה ביי. ילד קקה. שרון. שרן! אמרתי לך ללכת. שרן! אמרתי לך ללכת. תפסיק עזי, בטטה! למי קראת בטטה? אחלה שמנויה, אמא של קריית עכו! שרן! איזה ילד חוצפן, אתה תעיר לי אותו. שרן! אני יכולה להיות אמא שלך. שרן! אני יכולה להיות אמא שלך. את יכולה להיות אמא של קריית עכו, יא בטטה! את כל כך שמנה אז שאת נולדת 10200, יא בטטה! בדרך הביתה את נהגת, יא מניאקית! תראה איך אתה מדבר. סתמי את הפה! שרן! נו! התבדה במשחק!